שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית שפורצת דרך, שמטווה את הדרך למדיה הישראלית והעולמית החדשה, מדיה שמבוססת על אנשים פרטיים כמוני כמוכם, עצמאים לחלוטין, ללא שום הון שלטון שיושב מאחוריי ומשלם לי כסף או כל מיני פרסומות שאני אדחוף את המוצרים שלהם. זה לא עובד ככה פה בכלל. פה מתראיינים אנשים מהעם, אנשים רגילים שחשוב להם העולם החדש, שחשוב להם העתיד של כולנו, חשוב להם לפרסם ברבים אינפורמציה שמאוד מאוד חשובה לכולנו לדעת אותה, כדי שנוכל להביא את גן עדן עלי אדמות בשעה טובה ומוצלחת, מה שיותר מהר. אז תודה רבה לכל מי שתרם ותרמה, מאוד מאוד חשוב לי, וככה אני יכול להמשיך להביא לכם תכנים כל יום, ואפילו עשינו את זה יותר קל. יש מי שרוצה או רוצה לתרום, לתמוך, פשוט הולכים לגוגל ומחפשים תמיכה, מהמילה תמיכה, לתמוך, תמיכה.com, תמיכה.com, והנה מה שיקרה, אני אראה לכם, באים לגוגל, הנה רשמתי פה בחיפוש תמיכה.com, לוחץ enter, בום, מגיע ישר לדף אצלנו באתר שבו אפשר לתמוך בנו בכרטיס אשראי, בביט, בפייבוקס, בפייפל, העברה בנקאית וכן הלאה. מאוד מאוד קל ופשוט ונהדר ועוזר מאוד, תודה רבה. אני גם רוצה להגיד למי שבמקרה רואה את זה ולא יכול להעביר קדימה או אחורה, לשים את הטלפון על הצד. ואז פתאום יופיעו הכפתורים של הקדימה והאחורה, למי שצריך או צריכה, תודה רבה. וגם כן אני מבקש מכן וממכם להפיץ את הרעיון הזה בכל רשתות, החשתות החברתיות שעולות על רוחכן ורוחכם. אז תודה רבה, אפשר לעבור לרעיון של היום, שהוא רעיון חשוב ביותר עם האדון יניב כהן. ומי הוא? הוא ממקימי רשת קהילות שבטייה, ממקימי הפקת פאזל פיסס, האחראית לסנחרן פרויקטי עולם חדש לגוף אחד. איזה יופי. שם הרעיון, הקמת רשת קהילות אוטונומיות עולמית. אנחנו הולכים לדבר על קהילות טבע, אנשים בעמדות שליטה, צום מידע, מערכת ההיררכיה, מבנה הקהילות החדשות ועוד נושאים חשובים. אז שלום לך יניב כהן, מה שלומך? שלום מיכאל, הכל מעולה. כן? למה? אתה לא מפחד? מפחד ממה? מאיזה מחלה סמויה שתתקוף אותך או איזה חיסון? לא הייתי חולה בשלוש וחצי שנים האחרונות, לא בחום, לא בצינון, יש איזו סיבה מאוד ברורה גם למה. למה? האופן חיים הזה שאנחנו מייצרים הוא מבריט הגוף. אוקיי. טוב, אנחנו נגיע לזה אחרי שאתה תקוע על המסך, בגלל שאתה נמצא בטבע שם, אבל תכף אנחנו נתקדם לשאלה הזאת ונבין מה אמרת בדיוק. אז תגיד רגע, מה זה קהילות טבע בדיוק? אנשים שחיים בחוות חקלאיות, אנשים שחיים בטבע, במבנים נקרא לזה ארעיים, אם זה בקמפינג, אם זה בסככות חקלאיות, אם זה בכל מיני פתרונות מגורים כאלה ואחרים שהם יצירתיות, חשמל סולארי, מה שנקרא באנגלית מגורים אוף גריד. יש ברמה גבוהה, עם בתים, עם שירותים, עם סולארי, עם חשמל, ויש ברמה של קמפינג, אנשים שגרים בתנאי שטח, שותים ממעיינות וכותפים ממה שהם מגדלים וחיים מאוד מאוד קרוב לטבע שלנו. ויש דבר כזה בארץ? יש כאלה מקומות בארץ? יש המון כאלה בארץ, האמת היא, שגם אני בעצמי הולך ומגלה יותר ויותר כאלה בתקופה האחרונה, בעיקר מתחילת הקורונה. תחילת הקורונה היו סדר גודל של 4-5 מקומות כאלה. אחרי הקורונה אני חושב שמדובר כרגע משהו כמו 50-60 נקודות בארץ. וואו. אז זה הולך להיות מעניין ביותר, לכן אני רוצה להגיד למי שצפה בקטע הקצר הזה ביוטיוב, זה הולך להיקטע עוד רגע, כי אנחנו הולכים לדבר על דברים שהם מצונזרים ביוטיוב, אז יהיה קישור מתחת לרעיון ביוטיוב, לרעיון המלא אצלנו באתר. מוכנים יוטיוב המצנזרים? 3210, נקטע.